יאללה, ידו קולה. אוקיי, היי שוב. אנחנו רוצות לדבר על גרוב, מותג טיפוח חדש שהשקנו ממש החודש. למה פיתחנו אותו ומה הרציונל מאחוריו ולמי הוא פונה. אז קודם כל אני משתפת אתכן בהפצה היפה הזו שיצאה, אוי נפלה לי עבודה. לא נעלה. בהפצה שיצאה ממש לפני שבוע, ובאמת יש לנו נוכחות מאוד מאוד גבוהה ברשת, בואו נסביר קצת את הרציונל. בגדול אתן יודעות שסופר פארם הוא בית של מותגים, והוא אמור להציע לרוב סוגי הצרכניות, כל סוגי הצרכניות, כל מה שהן מחפשות. יש לנו מותגים שנמצאים בטיפול החיצוני, מותגי דרמו, ויש מותגים במחלקת הקוסמטיקה. והיה לנו חשוב להציע גם בתוך הקוסמטיקה מוצרים שהם טבעוניים, ושהם אולי קצת יותר עדינים, פחות נראים מסחריים כאלה, לא עכשיו בתים מבתי ביוטי גדולים כמו לוריאל ואסטי לאודר כאלה שהם מאוד מתועסים, אלא דברים קצת יותר ללקוחה שאולי מחפשת דברים שהם יותר קשורים לאימא אדמה, אולי קונה... נראה ממש פה. אולי קונה בערוגות, אולי קונה לוידו, כאלה. אז קודם כל, קיבלתם קודם סדרה של אביזרים, שהם מאוד, הם מחוברים, כאילו, הם מאוד, כאילו, מחוברים לאדמה וארציים כאלה, אבל מצד שני הם גם מאוד ידידותיים לאינסטגרם, ומצטלמים מאוד יפה. אז עשינו את הכל בעץ, ועשינו את זה באריזות קרטון כאלה, אתן מכירות כי יש לכם את זה כבר בסניפים, עם סימון של הפח הכחול. המסרק הזה שאני מחזיקה ביד ממש הוא כמעט כאילו כבר עזל במלאי. שוב, כי בנות אוהבות גם לקנות דברים שהן זקוקות להם מבחינת טיפוח, אבל גם שזה יראה להם... זה מסתלם טוב. נכון, שזה יראה להם יפה על הקיור. אז יש לנו את הגואשה הזו ואת המסרק הזה ששניהם... לגואשה מעץ. כן, גואשה מעץ, הרי גואשה מרוז קוורץ, היא הרבה פעמים נופלת, היא נשברת, יש כמובן גם ממתכת, יש לנו בסוקו, אבל רצינו לעשות גם מעץ. חשוב כמובן לנקות אותן טוב, כי הן יכולות לסבור יותר חיידקים, אפשר לשטוף אותן עם סבון כלים. זה ממש קושר כל הנטורל, כל הטבע נכון, למוצר. נכון, גם הקמפיין שאתם תראו שאנחנו נעלה איתו ממש השבוע, בשבוע של ה-18 לפברואר, אתם תראו שהיא הולכת בשדה והיא נוגעת בשיבולים, וכאילו הכל מאוד כזה מתוצר ארצי. מתוצר טבע. כן. אני רוצה לדבר רגע על המברשת הזו, מברשת שעושים בעזרתה פעולה שנקראת dry brushing. מה זה? Okay? Dry brushing זו פעולה שבעצם לוקחים את, לפני שנכנסים למקלחת, אני אשלח לגבי סרטון איך עושים את זה, והיא תשתעלה okay. אותו לאפליקציה. גבי תעלה לאפליקציה. כן, אנחנו בעצם כמו מברישים את הגוף שלנו לכיוון הלב, מתחילים ברגליים מלמטה ומברישים בעדינות לכיוון הלב, גם את הידיים וגם את הרגליים. את כל הגוף, את הבטן, הכל לכיוון הלב, ובעצם מזרימים לסירקולציה ומזרימים את הדם. גם עוזרים למרקם של האור, גם עוזרים לזרימת הדם. אז יש לכם את המוצר הזה, יש אותו כמובן גם במחלקה הכללית, כן? אבל בגלל שאנחנו נכנסים לתוך עולם הבודי קר, לא, ספציפית אנחנו מתייחסים לגוף שלנו גם במחלקת הביוטי, ואנחנו כמובן נגיע עם הבשורה הכי גדולה בהקשר הזה עם סול דה ג'נרו בהמשך השנה. אז היה לנו חשוב שתהיה מברשת כזו גם במחלקת הביוטי, אוקיי? אז יש לנו גם את המוצר הזה, יש לנו גם פדי מקוטנה. רגע, עושים את זה על יבש? עושים את זה על יבש לפני המקלחת. ממש ריטואל גופני, נפשי, לפנק את עצמי. נכון מאוד, אנחנו יודעים שהצרכניות... נפשי, מגיע לכם, יאללה. נכון, בדיוק כמו לעשות גואשה לפני שאת מורחת את בין כאילו בין הסרום לקרם, כי היא צריכה להימרח על משהו, אפשר גם להשתמש בשמן כמובן. אז יש פה עוד ריטואל שהצרכניות מכניסות לשגרה שלהן. הצרכניות הולכות ומקדישות יותר ויותר זמן לעצמן. נכון. זה התחיל בקורונה וזה נשאר. גם אם הם עכשיו חזרו לעבודה, כמובן, לא עכשיו, בשנתיים האחרונות והן יותר ממהרות, עדיין מה שהן רואות ברשתות החברתיות גורם להן להקדיש יותר זמן לעצמן. אז הדרי בראשינג הולך ומתפתח. יש לנו גם פדי מקוטנה. אני מבינה כבר מחנויות שיש לנו בעיה כי זה לא מגיע בסקית, כי סקית זה גם מאוד לא סביבתי. אני לא יודעת אם נשאיר את המוצר הזה, בינתיים אנחנו, את מה שיש לנו אנחנו מוכרים, ונראה או שנשדרג אותו באיזושהי אריזה אטומה,
בזה ש... ניתן לשטוף. כן, ניתן לחבס אותם. שימוש חוזר. נכון, מי שלא רוצה לזרוק לפח, כל פעם היא יכולה להשתמש בזה ולזרוק אותם למכונת הכביסה או לחבס אותם ביד, מה שהיא רוצה. אוקיי. אוקיי, עוד קטגוריה שיש לנו עם מסכות בד. שנים מכרנו את סטואה. היו לנו, יש בסבו כאן במחלקה בדרמו, יש לנו כמובן, היה טוני מולי, היה, כאילו יש לנו מגוון. מלא, כל שנשאר, הזמן. כן, אבל הוא היה קצת סטגנטי. הוא גם יורד עכשיו. נכון, אבל פה אנחנו רואים שזה הולך מאוד יפה. קודם כל, הבאנו אותן באריזה שהיא ידידותית לסביבה, וגם דאגנו שהטיעונים השיווקיים יהיו מאוד בולטים. אז כתוב לכן, ללחות, להרגעה, להזנה, להענקת זוהר, וגם נגיד יש אחת שמואשרת בשמן נצטה, אחת באלוברה וסיקה ושמן הם, ואחת בתמציות מנדרינה ולימון, וככה רצינו שיהיה לה לקוחה קל להבדיל. זה כסף קל, תולים, זה משובלות סבבה לפנים, כן, וכיף. אפשר לפני. לעשות את זה כקנייה משלימה, כמחירה משלימה. בנוסף, השארנו גם מגבונים. אוקיי, גם המגבונים וגם המסכות מיוצרים בקוריאה, אהובתנו, שהיא פסגת הסקינקר. המגבונים האלה הם מגבונים מתקלים, אוקיי? ומואשרים באלוברה, בחומצה הילורונית ובסיקה. לא סתם הם ירוקים, סיקה הוא חומר שמשתמשים בו הרבה בקוריאה, שהוא מטפל גם קצת באדמיות. יש מוצרים כאלה גם לדוקטור ג'ארט, הוא גם מאוד מאוד חזק בטיק טוק, זה באמת מילת באז מאוד חזקה. יש פה 30 מגבונים, אוקיי? וזה שובץ בפלנוגרמת הקופה. אוקיי. ואתם יודעים, בסוף יש לנו לייב, קרליין, דוקטור פישר, גם פה אנחנו לא יכולים לשעמם את הצרכנית, היא צריכה כל הזמן לגלות דברים חדשים. משהו חדש גם ומעניין. גם בקטגוריה של המגבונים. אוקיי, עכשיו אני מגיעה לטיפוח. שוב, אנחנו מאוד מאוד משתדלים לא לייצר מוצרים שכבר יש לנו במחלקה, אוקיי? אני, נכון, נגיד בניקויים של סוקו, אז היינו חייבים, יש מוצרים שהם הירוז שחייבים שיהיו, אנחנו משיקים, נגיד, ניקוי סרום, שמן, מלח ורוד שהוא מיוחד, אבל אני צריכה שיהיה לי שם גם מים מיסלרים, כי זה סדרת ניקויים וזה אלמנטרי. פה התמקדנו בשלושה מוצרים בלבד, אוקיי? יש לנו כאן סרום שהוא מואשר בניאצינמיד ופנטנול. רגע, אני אפתח אותו, שהוא באמת מטפל בסימני גיל ראשוניים, שהוא מעניק הזנה ולחות, הוא סרום די בסיסי, והוא בעצם בא להשלים פה את השלישייה הזו. מבין שלושת המוצרים יש לי הכי פחות לספר עליו, אבל אני יכולה להגיד שהוא מאוד קליל, אוקיי? אז מישהי שמחפשת משהו, אתן יודעות, אני נגיד משתמשת בדאבל סרום, אחר כך זה נראה כאילו הוא התקלחת בשמן, כאילו זה סרום מאוד מאוד מרוכז, אפשר אפילו עכשיו לראות שאני כאילו קצת מבריקה. והסרום הזה הוא סרום יחסית קליל. אני לא יודעת אם אפשר לראות את המרקם. הוא ממש, ממש ג'ל שקפקף כזה. הוא נספג ממש בקלות. גבי, את רוצה לנסות קצת? לקחתי לי קצת הרבה. הוא מימי מאוד. הוא מימי למי שאוהבת. נכון, הוא קליל. אני חושבת שבאופן כללי הטיפוח הוא מתאים לגילאי 20 עד 35, הייתי אומרת, משהו כזה. בייסיק, בייסיק. כן, משהו בסיסי, משהו נקי יחסית, גם רשימת הרכיבים היא קצרה. אני לא יודעת אם אתן מעניקות לזה חשיבות, יש צרכניות שמאוד מאוד מסתכלות, רואות פה רשימת מרכיבים ארוכה, קצת נבהלות, אוקיי? פה ניסינו להוריד כמה שפחות, יש כאן כאילו ברמת ה... שמונה מרכיבים ברשימה, כשהראשון הוא מים, אוקיי? אז לקוחה שאוהבת נגיד הידרובוסט של ניטרוג'ינה כאלה, לקוחות שאוהבות משהו קליל, בטח ובטח במדינה שהיא חמה, עוד מעט כבר יהיה מרץ, אפריל, אז זה סרום סופר קליל ונוח בשבילה. אני הייתי נותנת אותו בשני מצבים. כן. אחד, לצעירות מאוד שמתחילות את תהליך הטיפוח שלו. נכון. בשני, לנשים בוגרות יותר. לפני הסרום הבסיסי שלהם, כי יש בו מים, בדיוק, המון לחות, ומה שהוא יעשה בעצם, יערים את הסרום הטיפולי שלנו, הוא קשר אותו יותר טוב. ממש נעים. כמעט ואין... נעים ולא מרגישים כלום. כן, כמעט ואין ריח, שימו לב. אוקיי, המוצר הבא... הוא המוצר שנמכר הכי טוב בטיפוח מאז ששמנו את המוצרים על המדף, שזה אולי 8-10 ימים, והוא שמן לילה, טבעוני כמובן, מואשר בויטמין E. אוקיי? חוץ מזה יש כאן גם שמן ארגן ושמן שקדים. יש מוצר כזה לג'ייסון במחלקת הטיפול החיצוני. אני לא מכירה שיש לנו הרבה שמני לילה במחלקה. שספציפית רק ללילה. נכון. עכשיו זה לא רק זה, זה גם שמן ויטמין E. עכשיו, ג'ייסון, יש להם נוכחות מאוד גבוהה ברשתות. המוצר הזה במחלקת הטיפול החיצוני הוא מוצר במחיר בעלות לא נמוכה. ואנחנו מציעים כאן במחלקה את השמן הזה, כמובן ללא SLS ופרבנים. יש בו
שמן זית, שמן שקדים, זה ממש תרכובת של תמציות, שמנים, כיפית, שמה אותה בלילה, הוא באמת נותן כאילו הזנה מאוד מרוכזת ועשירה, כמובן בבוקר אנחנו שולפים את הפנים ומורחים קרם הגנה, אחרי שמרחנו שמן בלילה. אני מזכירה לכם שהטיפול לילה הוא סופר חשוב. נכון, אפילו יותר חשוב. כי בין שעה 11 בלילה עד 2 בבוקר, מה זה? האור שלנו, האור שלנו עובד הכי קשה, כי זה הזמן שהוא מרפא את עצמו ומטפל בעצמו. רגע, אבל אם אני אראה? אז לא משנה, האור יודע שזה לילה. אז הוא מתחיל איזשהו תהליך. גם אם את אראה ויצאת לבלות, האור יודע שזה הזמן שלו לעבוד. ודווקא לשמן יש תועלות מצוינות בזמן הזה שהאור עובד קשה. אוי, איזה ריחות. כן. וואו. יש לו ריח ממש של ספה. פרחים, כן, ספה ממש. של תמציות ממש, ואז אני רואה שהוא ממש, הוא שמן יחסית קליל במרקם שלו, כאילו הידיים שלי לא שומניות עכשיו, אבל כן רואים שהוא נותן את האפקט הזה. כמובן שאפשר גם לערבב כמה טיפות ממנו עם קרם הלילה, אם רוצים להזנה. אבל שימו לב, ויטמין E זו מילת בז, אוקיי? לכל דבר ועניין. וצריך לשים לב שאנחנו, גם לנו יש מה להציע במחלקה בגזרה הזו, גם אם מישהי מבקשת שמן לילה, וגם אם מישהי מבקשת מוצרים מבוססי ויטמין E. והמוצר האחרון, הוא ג'ל במרקם קליל, קליל, לא קרם פנים, ג'ל פנים, אוקיי? שגם בו יש ויטמין E וניאצינמיד. והמרקם שלו, כאמור, אנחנו הלכנו פה על מרקמים מאוד מאוד כלילים. שוב, זה לא עכשיו למישהי בת 55 שבאה לטפל בקמטים ושונה. אנחנו מדברים על לפני איפור כזה קליל, לנערות, לנשים צעידות שרוצה משהו קליל. נכון, אז גם פה יש שמן שקדים ושמן זית וויטמין E כאמור, והוא גם מטפל בטשטוש סימני גיל ראשונים וגם בנזקי הסביבה, בשיקום נזקי הסביבה, והוא כמובן מניק לחוט. ואת יכולה לראות שהוא סופר, סופר, האמת שיש לנו פה אחד במשרד ולפני כמה ימים שכחתי למרוח קרם פנים והשתמשתי בו והרגשתי, הוא נספק בקלות, כן, הוא לבן, אבל תראי, תמרחי אותו ותראי שהוא נמרח ממש, אולי שמתי לך קצת הרבה, כן. נמרח ממש בקלות, ממש בנוח. נספג צ'יק צ'אק. יש לו ריחות נעימים גם. כן, הפורמולות מאוד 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 כלילות, מאוד כיפיות. כלום בנות, זה כאילו אתם לא שמות שום דבר על האור. ישר למייקאפ, האור מוכן. כן, אבל תראי, יש לך שכבה של החוץ. כן. מאוד נעים על האור. ריח מאוד בסיסי כזה, נקי, לשמן יש ריח מעולה, ממש ריח של ספא. אני חושבת שמבין שלושתם, כאילו, אנחנו, אם צריך להתמקד במשהו שמבדל איכשהו את המותג, זה כמובן בשמן, גם אם מישהי קונה לחוט וסרום, אפשר לשלב איתה גם את השמן, אפשר לשלב לגואשה, אפשר לשלב מסכות פנים, אפשר לשלב מגבונים, וכמובן, בלי קשר, כל הכוחה, אפשר לשאול אותה אם היא מטפלת בגוף שלה איכשהו, מה היא עושה, היא רק מסתבלת, אז אפשר להציע לה גם את את מברשת הגוף לדרי בראשינג, להפרשה יבשה, ואפשר גם להציע לה את מסרק העץ למקלחת. אתם יודעים, אנחנו מוכרים עכשיו גם שיער מקצועי, נכון. וגם כמובן אם היא קונה, לא משנה, גם אם היא קונה במחלקה אחרת, אם היא קונה בטיפול החיצוני, אם היא קונה במחלקה הכללית. אז כאמור, שוב, יש לנו כאן סרום, שמן וקרם, שהם בפורמולות מאוד כלילות, רשימות רכיבים קצרות, שמן ארגן, שמן זית, שמן שקדים, כל מה שטוב לך. נכון, וסוג אחר של לקוחה באופן כללי, צריך להבין. נכון, רציתי, אני כל הזמן שדיברת וסיפרת, חשבתי שסוף סוף יש לנו תשובה טבעית ללקוחות שמחפשים במחלקת הביוטי, משהו טבעי לחלוטין. לא טבעי, אנחנו לא אומרים שזה טבעי. לא, יותר נאצ'ואר. כן, יותר מחובר לטבע, משהו יותר. נכון, אבל אנחנו לא אומרים שאלה מוצרים טבעיים, כי כמובן בשביל זה צריכים מאוד קלמים. לעבור לדרמו. כן, לא, גם שם זה לא טבעי. טבעי זו מילה שכמעט אי אפשר להגיד על שום דבר. נכון. אולי על מוצרים של ארוגות, מוצרים שכמעט אין בהם חומרים שונים. לא משנה, זה לא הסיטואציה, זה עדיין, אלה עדיין מוצרים שמגיעים ממפעל, אבל כן, זה סוג אחר של לקוחה שאולי נראה אותה לרוב בטיפול החיצוני, קונה, אולי קונה נייצ'ר נאט, מורז, כאלה, ואנחנו רוצים להביא אותה לתוך מחלקת הקוסמטיקה, כי זו לא לקוחה של אוריאל.
לא. יכול להיות שהיא כן לקוחה של אוראל והיא תקנה מגבונים, או גואשה, או מסכה, כי מה אכפת לה ב-12.90. כל המוצרי לגוף שלמים להשלמת משקלה. כן, המוצרים האלה, האביזלים הם בכלל. כל מי שקונה הכל. אנחנו אומרים את זה גם על סוקו, גם לקוחה שקונה קפצ'ריות של דיור, היא יכולה לקנות גואשה, כי בסוף אין לה, כאילו, היא יכולה לקנות אותה ממתכת או מרוז קוורץ, ועכשיו גם עץ. אחלה, מותג מקסים, מדבר אחרת, מדבר ירוק. מדבר ממש יפה ללקוחות שלנו. בהצלחה. בהצלחה. גבי, עשינו כמו פרק של היפים והאמיצים. רבע שעה.